כנסת קאסט, ערוץ כנסת, ערוץ 99. שלום לכולם, אנחנו בעוד כנסת קאסט של ישראל 2030. הסדרה באנו בחרנו נושאים מליבת חיינו ומבקשים להעמיק בהם את הדיון. אנו רוצים לדון במצבם כיום ולאן אנו הולכים בנושאים אלו בעוד עשר שנים. היום נתמקד באחד הנושאים הכי מרתקים ומרכזיים לאנושות בכלל ולעם היהודי בפרט, דמוגרפיה. איתי בחצי השעה הקרובה יהיה פרופסור סרג'יו דה פרגולה, ראש המכון ליהדות זמננו האוניברסיטה העברית, פרופסור אמריטוס. שלום. שלום, שלום. תודה שבאת. תשמע, המילה דמוגרפיה היא מילה עצומה. אנשים שומעים את זה, וזה לוקח אותנו למקומות שונים. בדקתי. יש כאלה שאמרו לי, אה, ah, אתה תדבר איתו על האיום הדמוגרפי. אמרתי, או, oh, לא בדיוק. אני רוצה שתסביר מבחינתך מה זה אומר, מה המשמעות של להגיד את המילה דמוגרפיה. טוב, דמוגרפיה קודם כל היא מילה אה, בעלת אה, צליל אה, לועזי, לא שפירושה היא תיאור העם, כן? Ee, אגב, זו מילה של המאה ה-19, לא מילה יוונית כמו פילוסופיה. ובעצם זה מחקר האוכלוסייה. האוכלוסייה זה אנחנו, האנשים, אה, במובן הפשוט, אה, אבל אה, אנחנו גם חוקרים את הקולקטיב לא רק ברמת הפרט, אלא גם במשמעות של מגמות קולקטיביות. שמתברר, יש להם משקל עצום, משקל אסטרטגי עצום. בדרך כלל, כמובן, השיח uh, המדיני וגם התרבותי מאוד מתמקד בשאלות של צבא, של כלכלה. ולא חושבים שמאחורי כל זה יש בני אדם. ולפעמים ההצטברות של המגמות הדמוגרפיות בסופו של דבר בעלת משקל לא פחות מהיבטים כמו עוצמה כלכלית ועוצמה צבאית, והם קובעים גורלות, ויש שינויים, למשל מדי פעם תנועות הגירה המוניות. או מדי פעם גם קטסטרופות בריאותיות שיש להן גם פן דמוגרפי של שינוי במספרים ובהרכב האוכלוסייה. וכל זה מהווה תחום מחקר, אגב מחקר מדעי ולא רק פטפוט סלוני. שבו אנשים לומדים, יש תואר שני בחלק של האוניברסיטאות, ובהחלט למי שמתעניין אפשר להגיע מאוד רחוק, מפני שהדמוגרפיה נמצאת בעצם במרכז של צומת בין היסטוריה לבין כלכלה לבין גם היבטים ערכיים. Uh, לפעמים ההיבטים התרבותיים והזהותיים סוציאלוגיה. של הקהל יש להם משמעות מאוד, מאוד, מאוד גדולה בקביעת המגמות uh, של שינוי כמותי. היה, אם אני צריך לשים אצבע ברמה האנושית כשאנחנו מסתכלים על העולם הגירה הפכה להיות למילה מרכזית. השוק האירופאי המשותף, הגירה של מהגרי עבודה, זה גם פגע בישראל, זאת אומרת, לא פגע במובן הרע, זה כאילו את היטס. ביטב. זה קרה גם אצלנו, אריק שרון מחליט, בעקבות העלייה מברית המועצות לשעבר, עוד שינוי דמוגרפי מהותי, לפתוח את השערים ולהגיד, חייבים להביא לפה ידיים עובדות. בום. איך זה משתלב בתוך התפיסה הדמוגרפית? כי הרי דיברת על זה, ואני, כשאמרת ביטחון וכלכלה, פתאום אני אומר, רגע, אבל... אין כלכלה בלי הגירה, בלי שינוי דמוגרפי. בלי ספק. תראה, בדמוגרפיה יש באמת בעיקר שני היבטים. אחד הוא הניידות של בני אדם, ולפעמים בגלים עצומים שמשנים את פני העולם. למעשה כל העולם, אם נסתכל בהסתכלות של, של הטווח הארוך מאוד, כל העולם נוצר מתנועות הגירה. כן? המין האנושי נוצר במקום מסוים ספציפי באפריקה, והוא הגיע לכל מקום. לגבי, אגב, האוכלוסייה היהודית, גם כן הפרצוף, הפרופיל של האוכלוסייה היהודית בעולם לא רק ב-150 השנים האחרונות, אלא ב-50 השנים האחרונות הוא שונה לחלוטין ממה שהיה. וחלק גדול מאוד זה באמת מעבר מקהילות גדולות וחשובות, ואפשר למנות בעיקר שתיים: אחת, כל יהדות מדינות האזלאם, שהייתה אדירה מבחינת הגודל והאיכות שלה, וכמובן ברית המועצות לשעבר. כל אלה היום לא נמצאים שם, או נמצאים שם שרידים מסוימים, ורובם נמצאים במדינת ישראל, שהוא המקבל הראשון, וגם במידה משמעותית במדינות מערביות, בצאן אמריקה, גם במערב אירופה, שהם אלה שקלטו את ההגירה היהודית. ולכן השינוי הזה הוא לא רק קשור למקום הגיאוגרפי, מקום המגורים, אלא לכל התפיסה התרבותית לשונות, תפיסות תרבות, גם אמצעים לפיתוח אנושי. זה שינוי מאוד דרמטי. אגב, אני לא משוכנע שכולם תופסים את זה. שעדיין יש אנשים שחושבים על, שוב, אני מתמקד בעמיות היהודית, על עם יהודי שהיה לפני 50 או לפני 80 שנה, זה משהו אחר. והדמוגרפיה באופן מאוד דינמי, מאוד דינמי, מאפשרת לנו לעקוב על השינויים. לפעמים אנחנו גם מסתכנים, בוא נאמר כך, בתחזיות מסוימות. כן. <laughs> כן. <laughs> <laughs> תכף נדבר על זה. ואולי נדבר גם על זה. ברור, ברור. <laughs> אבל זה, זה מעניין, כי אני אוהב איך שאתה עושה את הירידה מהרמה הכלל-אנושית <laughs> לרמה הישראלית, <laughs> גם צריך להגיד, כאילו, מדברים גם הרבה בתוך דמוגרפיה, לא שאני רוצה להיכנס לזה יותר מדי עמוק, אבל מדברים על ההתפוצצות האוכלוסין על כדור הארץ, הריבוי, הטור הגיאומטרי שאנחנו כן. עוברים. טוב, יש, אני חושב שהשכל הישר אומר לנו שיש משאבים מסוימים בכדור הארץ, ולכן צריך להיות איזון מסוים בין הנוכחות האנושית, אגב, שיש גם נוכחות של ייצורים חיים אחרים, לבין המשאבים האלה. כבר מלטוס בעבר התריע על הסכנה שגידול האוכלוסייה יהיה מהיר מדי לעומת המשאבים. האמת היא שאוכלוסיית העולם גדלה אה, במהלך המאה העשרים באופן מאוד משמעותי. אה, מאז אה, סוף מלחמת העולם אה, השנייה אה, כבר הגידול היה פי שלוש ומעלה, שזה מאוד משמעותי. אבל יחד עם זאת אנחנו כבר צופים האטה במגמה הזאת. אה, רוב התחזיות, בעיקר של האומות המאוחדות וגופים אחרים, מצביעות על התייצבות עקומת אה, הגידול. אה, בסופו של דבר, אה, לטווח ארוך ייתכן אפילו שהמספרים ירדו. זה נובע בעיקר מהמאזן בין ילודה, הילודה היום הרבה יותר נמוכה ממה שהייתה בעבר, לעומת הזדקנות האוכלוסייה, שיוצרת גם בתנאים של בריאות טובה ואריכות חיים. בכל זאת יוצרת מתים, מכיוון שאנשים בגיל, נגיד, אחרי 120 נפטרים. ולכן, בסופו של דבר, אני חושב שהצעקה שהייתה לפני כמה עשרות שנים על באמת התפוצצות אוכלוסין, היום היא מתונה יותר. יותר דואגים אבל לאיכות החיים, לחלוקה שוויונית וצודקת יותר של משאבים. יש היום פערים עדיין גדולים מאוד בין, בין חברות שונות וגם בתוך מדינות. עצמן. כן, אז אנחנו לא לקראת התפוצצות אוכלוסית כנראה, אנחנו קצת ברגיעה. לקראת רגיעה. כמובן, אחר כך יש להסתכל על המציאות בכל מדינה ומדינה. מדינת ישראל היא מקרה מאוד מאוד מעניין, מרתק, קצת יוצא דופן בהיבטים שונים. אם מעוניינים להסתכל על ישות טרנס-לאומית רחבה, כמו אה, העם היהודי או קבוצות אתניות אחרות, אפשר לעשות את זה. זה דורש כמובן כלים אה, של תובנה, גם של הגדרה ושל אז מחקר. זהו, אז זהו, אז, אז בוא נדבר על זה. כן. זה, זה. זה, שמת לדעתי פצצת אטום <coughs> של מיליארד <coughs> מגה טון על השולחן עכשיו. אה, אני לא יכול להגדיר את זה אחרת. תראה, אה, אני לא יליד הארץ, אני יליד עיראק. כן, אה, אני גם יליד חו"ל. אני יודע. אמי ואבי אלידי עיראק, אנחנו חוזרים דורות על דורות על, על... לבבל. עכשיו, כש, כשאני חשבתי על זה, כשהתחלתי לדבר ולחקור את כל העניין היהודי והגירה וכולו וכולו, פתאום אני מגלה את כל הדברים האלה שאתה מדבר עליהם. אמרת מילה עמיות, שזה בא מתוך העם, וחק, nation and nationhood, זה לא statehood, זה nationhood, בהחלט. שזה טרנס לאומי, זה, זה עובר גבולות. עכשיו עולה שאלה שממנה אני רוצה להתחיל בכלל את הדיון על הדמוגרפיה של העם היהודי. אנחנו, בישראל, יש לנו הגדרה מיהו יהודי. זה מאוד פשוט. יש לנו או חוק השבות, או המקורי, או התיקון אחרי 70, אבל בעולם זה, זה לא השיח. אז איך אנחנו יכולים לדבר בכלל על עם יהודי היום? טוב, קודם כל, באמת יש שתי רמות. רמה אחת, הייתי אומר, אינטואיטיבית, יש עם יהודי במובן זה שהרבה מאוד אנשים חושבים בצורה זו או אחרת שהם חלק של איזושהי אישיות, אישות שיש לה היסטוריה, יש לה עבר, אמנם לפעמים הבדלים בלשונות ובמנהגים, יש אוכלי קטניות ולא בתקופת הפסח, אבל מעבר לסוגיה הזאת, איזושהי תחושה אינטואיטיבית שיש משהו משותף, עדיין קיימת, היא מאוד, היא מאוד מפותחת. יחד עם זאת, ככל שתהליכי... Uh, גם ההגירה וגם השילוב החברתי של יהודים uh, במסגרת חברת הרוב של, של מדינות uh, שונות, לרבות במדינות המערב היותר uh, חופשיות, יותר דמוקרטיות של ימינו. התהליך הזה יוצר קרבה. קרבה uh, רבה בין יהודים ולא יהודים. Uh, התוצאה הדי טבעית היא גם uh, יצירת יחידות משפחתיות uh, שבהן חלק של המשפחה יהודים חלק לא, ואז הילדים של אותן המשפחות יכולות uh, לבחור כיוון, בעצם ההורים שלהם יכולים לבחור כיוון לכאן או לכאן, להזדהות עם, ה, uh, עם, עם הצד של האבא או של האימא או של חלק של זה ושל זה. Uh, ולכן uh, הגבול הופך להיות גבול יותר רופף. עכשיו, אנחנו פה חייבים לעשות הבחנה מאוד חדה דווקא בימים אלה מדובר על אומדני האוכלוסייה היהודית בעולם. יש באמת שתי רמות. רמה אחת היא רמה, הייתי אומר, הלכתית, משפטית. רבנים ואנשי משפט יבדקו כל מקרה לגופו, יבדקו את התנאים, את ההגדרות, ויחליטו מי שייך ומי שלא. אבל אנחנו, אני אישית והרבה מאוד עמיתים, עוסקים במדעי החברה. גם אתה. אנחנו עוסקים במחקר חברתי שהוא המציאות ויש לנו אפשרויות וכלים לא רעים לסוף אינפורמציה. בין היתר אנחנו שואלים אנשים, מה אתה, מי אתה, איך אתה מזהה את עצמך. זאת אומרת זיהוי עצמי. זיהוי זה, עצמי אני... הופך להיות מאוד משמעותי. עדיין זיהוי עצמי והגדרה פורמלית, משפטית, עברית, הם לא רחוקים כל כך זה מזה, אבל אין ספק שבמהלך עשרות השנים חלה התרחקות מסוימת. הכניסה של, אני אגיד, הדת הפוליטית בתוך מדינת ישראל בעיקר, שגורמת לבעייתיות הזאת, זה לא רק בעייתיות בהגדרה, תסכים איתי. זאת אומרת, העם היהודי, אני אשאל את השאלה, אתה יודע מה זאת השאלה שקורה, כמה יהודים יש בעולם היום, פרופ' דה פרקו? עכשיו, שוב, על פי כלים של מדעי החברה, כן. לא על פי הלכה. העדכונים האחרונים שאנחנו יכולים לעשות מתוך איסוף פרטים קטנים מהרבה מאוד מדינות, למעשה למעלה ממאה מדינות, <אנ> נותנים לנו כ-15 מיליון, 200 אלף, אולי אפילו קצת יותר, נכון לעכשיו, מתוכם מתקרבים ל-7 מיליון יהודים במדינת ישראל, וקצת יותר מ-8 מיליון בכל שאר העולם, uh, מה שמכונה לעיתים קרובות התפוצה היהודית. Uh, אגב, לא, לא לשכוח שב-1945, עם סיום מלחמת העולם השנייה, היו בארץ כחצי מיליון יהודים, ועשר וחצי מיליון בחו"ל, בעולם. שרידי השואה, שגרמה לאובדן טרגי של כשישה מיליון. היום, אם כן, הפער בין מספר יהודים בחו"ל ובארץ הוא מאוד קטן, לא רק זה, הולך וקטן כל הזמן. יש היום בערך 45% של הכלל בארץ, המספר הזה יכול להתקרב ל-50% Uh, אני מעריך תוך uh, משהו כמו 15 שנה, או אפילו טיפה פחות. כלומר, היעד הזה האפשרי של תיקו בין מספר יהודים בארץ ובחול uh, הוא לא בלתי אפשרי, כמובן בתנאי שלא יתרחשו קטסטרופות מטאורית, uh, או okay. חלילה גרוע מזה, שישנו מהותית את המגמה. ואם אנחנו מסתכלים במובן הסוציולוגי-חברתי, 15 מיליון, אם אני אומר שהעולם היהודי... לאור התפרקות ברית המועצות, לאור הבעייתיות בצרפת וגלי האנטישמיות, גרם לכך שהעולם היהודי היום הוא בייפולארי. ישראל מול ארצות הברית, לא כל צפון, אני, ארצות הברית. במידה אני... רבה, במידה רבה, כן. אין ספק שישראל פלוס ארצות הברית ביחד אה, מחזיקות כ-85% של המניות. ורק 15% זה כל שאר העולם, שבעבר היה הרוב המכריע. ישראל הייתה, ארץ ישראל הייתה גורם מעניין וחשוב, אבל מאוד מאוד, מאוד קטן. קטן. ארצות הברית אה, התחילה מאפס וגדלה. היום אלה שני בעלי הכוח, גם הכוח האינטלקטואלי, גם הכוח הפוליטי, גם הייתי מעז לומר יכולת החדשנות וההובלה בתהליכים מעניינים, גם הרבה מאוד ניגודים והרבה מאוד מתחים פנימיים נוצרים בשני המקומות האלה. וכל השאר, שעדיין יצירתי וחשוב ומרתק, הוא בעין, אני משתמש בביטוי הלא פופולרי "עולם שלישי". זאת אומרת, אין ספק שהוא חשוב, אבל הכוח שלו הרבה, הרבה יותר מצומצם. כן. ועכשיו אני, אני, רוצה רגע, אני, אני רוצה להתמקד רגע בשני המקומות האלה. בואו נתחיל רגע מישראל. יש הרבה מאוד אה, שיח סביב הקומפוזיציה של האוכלוסייה במדינת ישראל. חלק מהשיח היה... כיצד תראה מדינת ישראל דמוגרפית ב-2035? ואני קראתי באיזשהו מקום, שכנראה יהיה פה ב-2035 רוב חרדי-ערבי, כשהערבים ינו בין 25% ל-30%, והחרדים ינו בין... Uh, 30% ל-35%. Okay. אני היה... חושב שזה יכול לקרות טיפה יותר מאוחר, אבל אתה מצביע על מגמה ודאית של גידול uh, חלקם של חלקים מסוימים של החברה הישראלית, ולכן קצת על חשבון על האחרים, החלקים האחרים. אני חושב שבוא uh, נאמר כך, אובדן הרוב של הישראלים שהם יהודים אבל לא חרדים ואינם ערבים, uh, זה יכול להתרחש uh, פחות או יותר בסמוך למאה שנה. לעצמאות מדינת ישראל, אבל כמובן אנחנו לא נתווכח. 2048. אבל זה הולך לקרות, אם התנאים הדמוגרפיים, המגמות קיימות כולל הנחה משכילה של שינוי במגמה. כלומר, אנחנו לא מניחים קו ישר, מניחים שישנו שינוי מסוים, אבל השינוי, יחד עם זאת, יש לו מומנטום מסוים, כלומר עוצמה של המשכיות שמביאה די בוודאות לתוצאה מסוימת. אז אני, אני רוצה לשאול אותך בתור דמוגרף וגם איש מדעי החברה, כשאתה רואה מספר כזה מול העיניים, מה אתה אומר? זאת אומרת, מה, מה, מה זה אומר? הצפי הוא ברור לי. אתה אומר, יש פה, אני יודע, אני כמדען, איש דמוגרפיה, אני מכיר בעובדות, אני מכיר בדפוסים, לשם זה הולך, אמרת לי 100 שנה, אני מעריך 2048. בסדר. ואז השאלה הנוספת היא, אוקיי, אז מה? אז מה? פה באמת אנחנו יבואים להיות מאוד זהירים. <וא> אני לא דטרמיניסט, לא כלומר אני לא מקבל מגמה כעובדה ניצחת ו ואין מה לעשות. אני חושב שצריכים בזהירות לומר את הדבר הבא. מבחינת הרקע, כלומר מי הם הילדים של מי ומאיפה הם באים, אין ספק שאנחנו רואים תהליך מאוד, מאוד ברור. אבל השאלה היא גם שאלה של תכנים. ואם בצורה פשטנית, אבל היא יעילה למדי לדיון כזה, אנחנו שוב מחלקים לשלושה, ערביי ישראל, חרדים, יהודים והרוב היחסית או המוחלט שהם ישראלים יהודים לא חרדים, כל אחד מתפתח מבחינה דמוגרפית, גם מבחינה סוציו-כלכלית, באופן שונה. אנחנו יודעים, למשל, שירות בצבא, עם כל המשתמע מזה בחיים האזרחיים, השתתפות בכוח העבודה, עם כל המשתמע מבחינת רמה סוציו-כלכלית ופערים, כל זה יוצר באמת מודלים שונים במצב הנתון. אבל אם תהיה דינמיקה מסוימת, ו... כל קבוצה תתאים את עצמה קצת למודל כללי, ייתכן, אני אישית מודה, אני מקווה, אני לא יכול כמובן להעריך שום דבר, ייתכן שתהיה התכנסות מסוימת בין הגורמים האלה, ואז אם זה יקרה... המשמעות הדמוגרפית של ההבדלים שהם מאוד חזקים מבחינה נורמטיבית, מבחינה התנהגותית וגם מבחינה סוציו-כלכלית אה, יהיו פחות רלוונטיים, יהיו הבדלי סגנון חיים מאוד חשובים ואין כאן אה, ספק שאף אחד לא ירצה לוותר על, ה על המהות הרוחנית הפנימית שלו אבל אה, ייתכן אה, תרחיש שבו Ee, עצם העובדה שיש הרכב כזה או אחר פחות משפיע על מהותה של מדינת ישראל, שהיא כמובן מדינה עם שונות רבה, אבל שיש בה הכרה מסוימת שהדבר שה שה הזה קיים ומתפקד. האלטרנטיבה הגרועה היא שכל אחד יתבצר בעמדותיו, ואז מגיעים ל לנקודה שבה, אם נכון מה שאנחנו אומרים, יום אחד יהיה רוב של גורמים שלא רואים את המדינה הציונית ממש כמהות המועדפת עליהם. כדי להיות מאוד זהיר, אז הם יוכלו... או יכלו... דמוקרטית. או, דמוק... או, או דמוקרטית, בוודאי. אז ייתכן ש... שהדבר הזה יגיע למשבר קיומי מאוד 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 עמוק. ולכן אני מציע בינתיים להיות מודעים שיש לנו שני תרחישים. למי שמתעניין במדיניות מעשית, אני ת... הייתי גם מציע לפעול כדי לקדם את התרחיש היותר ידידותי ולמנוע את השני. המילה סוציאליזציה, חברות, מרחפת באוויר? אין ספק, מפני שקודם כל אנחנו חיים במדינה מאוד מיוחדת בעולם שבה יש רשתות חינוך נפרדות. זה, זה, זה דבר שכמעט ולא קיים בעולם. וכל רשת חינוכית יוצרת כמין שרשרת אוטומטית מנגנון של יצירת דורות חדשים על נתיבים נפרדים. זו, זו אחת השאלות הגדולות. יש כאלה. <אנ> ואני הייתי אומר שהייתי אפילו יכול להבין, אפילו לקבל את הרעיון, שיציעו אה, אולי לאחד את רשתות החינוך במדינת ישראל. כן, זה, זה נראה <אנ> מאוד מאוד מהפכני, נשמע. <אנ> <אנ> כן, כן. <אנ> <אנ> אבל אה, אין ספק שיש בעיות וחסרונות, אבל גם יתרונות עצומים ביצירת קרבה אנושית. אה, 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 וידוי בזה שיש בסך הכל שותפות אינטרסים בין המרכיבים השונים, שהיא... זהות האינטרסים הרבה יותר גבוהה מאשר מה שחושבים. בסך הכל כולנו בני אדם, כולנו רוצים לחיות טוב עם דיור, עם ילדים. אגב, אני מדגיש מאוד שהשאיפה למשפחה עם ילדים משותפת לכל, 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 לכל הזרמים. אם קצת יותר או קצת פחות, אבל מאוד שונה לעומת מדינות המערב, שבהם בהרבה מאוד מקומות המודל הזה הוא כבר גוסס. כן, אנחנו חברה צעירה, אנחנו גם ילודה גבוהה. ושואפת להמשיך. אוהבים את האינטימיות, בעיקר בגלל האינטימיות המשפחתית, לא בגלל רעיונות גדולים כגון צריך ילדים לצבא, צריך לקדוש ברוך הוא, אני צריך... אני מסכים. לא, צריך פשוט כי טוב לי. בתוך התא המשפחתי בתוך הזה. אוקיי, okay, אז, אז אם דיברנו רגע על ישראל ברמה הזאת, וזה חשוב, כי בניגוד להרבה אחרים שמציירים את העתיד הזה בצבעים מאוד עגומים, אתה אומר לא. סוציאליזציה פשוטה, אנחנו נוכל להתקדם מעבר למשבר הזה, לא, לא <אז> להילחץ. אם <אז> ננסה לקרב את התהליך, מפני שכפי שאתה יודע, יש גם גורמים שמנסים לא לעשות ברור, את זה. ברור, ברור. ליצור את הפיצול, ליצור את המתח. אני חושב אישית, יכול להיות שאני טועה. שסך הכל באוכלוסייה יותר נוטה לחיים נורמליים ולשכנות טובה מאשר גורמים מסוימים במערכת הפוליטית. פה המערכת הפוליטית, רק מילה אחת, משחקת תפקיד שהוא מאוד מאוד בעייתי בהסתכלות הזאת. כן. אוקיי, אז עכשיו, אחרי שדיברנו על זה, אנחנו צריכים לדבר על הדבר הקטן הזה, שאנחנו פה במדינת ישראל, לא מדינת הישראלים, אנחנו מדינתו של העם היהודי. עכשיו אנחנו צריכים לדבר על עמיות, כן. וזה משהו שהוא פורץ גבולות, וזה טרנס-לאומי, ויש לנו עוד איזה, מה נקרא, אחים ואחיות שלנו שם, איפשהו בצפון אמריקה, שהם החצי השני שלנו. ואצלם השיח שאתה מדבר עליו קצת שונה. הם מדברים על זהות יהודית שונה. כשאתה שואל מישהו בישראל על יהדות, הוא יגיד: אני יהודי, והוא יחשוב על משהו. האם האמריקאי יחשוב על אותם דברים? בוא נגיד כך: חלק חושבים בדיוק כמונו, אבל החלק הזה הוא די בנסיגה. מבחינה דורית, ככל שהדור מתפתח, אם אני עוקב, והדברים גם נחקרו אחרי מלחמת העולם השנייה, היה דור שנקרא הבייבי בום, כלומר ילדים שנולדו בשנות ה-50, ראשית שנות ה-60 ומה שבא ב... בהמשך. נכון ש שהתפיסה המקורית, אם ניקח את, ה את הקשישים, אלה שהיגרו מאירופה, דיברו יידיש, רובם, הישראלים והאמריקנים הם מאוד דומים, הם פשוט אחים או בני דודים שלפעמים באופן מקרי נפרדו. הילדים והנכדים שלהם שונים, ואז כאן באמת יש הבדלים, ועד לנקודה מסוימת ההבדלים האלה מאוד משמעותיים. בארץ אין ספק שהגורם של הלאום וגם הגורם של הדת הם, הם גורמים מאוד מאוד חזקים. כולל הנוער. בארצות הברית יש נטייה יותר אוניברסלית של אתיקה, כלומר של מוסר. המילה המובילה היא תיקון עולם. אצלנו גם יש תיקון עולם, אבל אם אני שואל צעירים, האם יותר חשוב נניח זכר השואה או אהבה בקדוש ברוך הוא, או תיקון העולם, שכולן אופציות יהודיות וכולן קיימות ומשמעותיות, יהיה דירוג מסוים. בארצות הברית הדירוג יהיה שונה. ולכן השאלה היא, בסופו של דבר, באיזה מידה ניתן לקיים שיח קונסטרוקטיבי, בעיקר בין הצעירים שלנו בארץ ושל אחינו בארצות הברית. אני חושב שישנה שחיקה מאוד משמעותית בשנים האחרונות, ישנו פער שהולך וגדל. זה מדהים אותי, אתה יודע, כי אני רואה, שנינו רואים את יהדות ארצות הברית, שנינו מכירים אותה כמעט באופן אינטימי, ואני רואה אותם, הם רוצים להיות איתנו. אבל מה גורם לפער, כאילו, אני תמיד שואל את עצמי, מה, אנחנו עד כדי כך לא דוחפים אותם החוצה, או נותנים להם תחושה שהם לא רצויים? זה גם קיים וזה מצער ובאמת הדברים האלה נאמרו וסליחה זה בלתי אחראי אבל אני חושב שיש גם תהליך יותר חזק שהוא נובע מהמסגרת המאוד חזקה חודרת יעילה של האמריקניזציה אמריקה מציעה מודל תרבותי חברתי מושך פתוח מעניין מכנס אורחים ולכן די טבעי להיות חלק של התהליך הזה Ee, אבל האמת היא שזה הולך על חשבון משהו אחר. כלומר, שוב, אותה עמיות יהודית שאנחנו לפעמים שואלים במה היא מתבטאת. אבל אם נסתפק בהכרזה, אני מרגיש חלק של העם היהודי, אני חש סולידריות עם יהודים אחרים שנמצאים במקומות אחרים uh, בעולם, uh, הדבר הזה עדיין ניכר בחברה הישראלית. זה יכול להפתיע, כי אנחנו לפעמים קצת ציניקנים. אבל בסופו של דבר, אם אנחנו חוקרים את התופעה בכלים, ויש כלים גם טכניים שמאפשרים את זאת, אנחנו מוצאים שזה עדיין קיים. וזה קיים, אגב, בצרפת, באנגליה, באמריקה הלטינית, בכל מקום, בקנדה ובאוסטרליה, אני מוצא שהתחושה הזאת של עמיות, היא, היא קיימת והיא גורם מלכד של השונים, שבמובנים שונים לא יכולים לדבר זה עם זה, אבל על זה כן יסכימו. בארצות הברית התופעה הזאת יותר מסובכת. יש לי הרגשה שבארצות הברית התפיסה שלהם של העמיות היא תרבותית הרבה יותר מאשר מונחים אחרים. כן. זאת כן. אומרת, לא תהיה להם בעיה לשבת איתי ואיתך לסדר פסח, ויהיה גם חמץ, לא תהיה בעיה לנסוע באוטו לבית כנסת ביום כיפור, והם ירגישו שהם... זה, זה החלק שממלא אותם, והתחושה שלהם היא שאנחנו לא מבינים שהם עושים את הקילומטר הנוסף לקראתנו במובן הזה של העמיות. כן, אבל על זה אולי אפשר עוד להסביר פה, לא כולם ירצו להבין ולא כולם יבינו שבסופו של דבר היהודי שנוסע אפילו 15 מייל כדי להגיע ביום כיפור לכל נדרי הבן אדם הזה עושה אקט יהודי, הוא מאוד מתכוון להיות בפנים, הוא לא מתכוון בשום פנים ואופן לזלזל, וצריכים לתת לו את הקרדיט הזה, ופה לא, לא כולם מבינים את זאת. אבל השאלה המהותית היא אם, אם יש משהו מלכד מעבר לאופציות השונות, שיגיד: אוקיי, אנחנו יהודים אמריקנים, אבל אנחנו מעל הכול מכירים שאנחנו חלק של משהו גלובלי. אני חושב שהשחיקה האמיתית היא במובן הזה, ואם כי, אני אני גם uh, מוצא, ושוב, אני מתייחס לחומרי מחקר של השנים האחרונות, אצל הצעירים ביותר בארצות הברית נוצר פיצול מעניין שקצת מחזיר אותנו כאן הביתה, מפני שישנו גם בארצות הברית מגזר מאוד אורתודוקסי חרדי, שהוא פועל uh, בשטאנץ שהוא לא כל כך שונה, יש הבדלים מעניינים, אבל לא כל כך שונה ממה שאנחנו מכירים מה בארץ. מהמגזר אצלנו כן, אורתודוקסי. ההבדל הוא ששם uh, רובם uh, לומדים, רובם הולכים לעבודה, רובם מתפרנסים. יש אולי ילד אחד או שניים פחות, אבל משפחות נכבדות, אבל יש יותר אוטונומיה. אין, אין ביטוח לאומי כן, אין הברית. כזה דבר. אין, כן. אין כזה. הביטוח הלאומי הוא המצאה גאונית, כן? כן. אבל הוא לא נמצא בכל מקום. ולכן פה יש באמת חלק שפועל בכיוון הזה, והחלק האחר מתרחק לחלוטין. ולכן יש באמת פיצול. הפיצול הגדול היום הוא אצל השכבה הצעירה בארצות הברית. יש לנו חמש דקות, אני אומר לך, כשנהנים הזמן עובר מהר, אבל אני חייב לשאול אותך את זה. יש פה במובן הזה גם אחריות לאומית. יש פה אחריות לאומית, ודיברת על הפוליטיקאים, ואני יודע שאתה דמוגרף ואיש מדעי החברה, אבל אני צריך, אין, אני צריך לשאול אותך, האם הפוליטיקאים לא רואים את האחריות הלאומית שלהם בעניין? כי תראה, יש תוכניות, יש אה, מסע, יש אה, נתיב, יש כל מיני תוכניות שמביאות <אח> את החבר'ה הצעירים לפה, הם באים, הם עושים חיים, אבל בסופו של דבר אתה אומר, ואנחנו גם יודעים מהמחקרים, הצעירים מתרחקים, כי הם מרגישים שאנחנו אומרים להם, אתם לא חלק מאיתנו. איפה האחריות הלאומית הזאת מתבטאת? איפה הדבר הזה בא לידי ביטוי או לא? אני אגיד דומה שאולי עורר חיוך גדול. יש דברים מוכרזים ויש דברים שעושים אותם. גם ההכרזות הן חשובות. אילו השר לענייני התפוצות היה סגן ראש הממשלה וחבר הקבינט, וקולו היה מכריע בקביעת המדיניות הישראלית, כמובן יש שאלה כאשר המ"פ נמצא בשדה, הוא צריך להקבל החלטה מקומית, אבל יש שאלות גדולות מאוד של קשר בין קהילות. כלומר, היינו מממשים במציאות את ההכרזה שזאת מדינה יהודית. הדבר הזה למעשה ברמה האסטרטגית לא בא לביטוי, ולכן משרד התפוצות הראוי והנחמד הוא באמת אורגניזם מאוד שולי, המדיניות נעשית לגמרי בלעדיו, והתוצאה אני חושב נראית לעין. זה, זה מחייב אבל שינוי מאוד מאוד דרמטי בשיח הציבורי הישראלי, ורק אפשר להתפלל. אוקיי, okay, זה מדהים אותי. השאלה האחרונה, זה מדהים אותי שאנחנו לא רואים את זה, כאילו אנחנו בתוך עין הסערה ולא רואים את זה. שאלה אחרונה, כי נותרו לנו ממש שתי דקות, ואני חייב לשאול, יש לנו תקומה טרנס-לאומית כמדינת כל היהודים, או שבסופו של דבר נצטרך להתכנס ולהחליט, או מדינת ישראלים או מדינת היהודים בישראל? לא, זה מאוד לא רצוי, אם כי זה מאוד קשה. כלומר, אני, אנחנו יכולים בקלות שנינו להציע משהו, השאלה היא מה יקרה, ומה יקרה זה תלוי מאוד בתבונה של המובילים. המובילים רצוי שיחשבו ברצינות על השאלות האלה. עדיין, עדיין האפשרות שמדינת ישראל היא המרכז מרכז uh, מעורר uh, בהחלט התעניינות, אהדה uh, ורגש. Uh, עדיין האפשרות הזאת קיימת, הוא ברמה מאוד, מאוד גבוהה. אגב, גם בנסיבות של אנטישמיות uh, גרועה, וישנה uh, חזרה הביתה. כלומר, יש לנו תהליך מאוד מעניין, חדש, של חזרה הביתה של פריפריה יהודית, שנראתה כמעט אבודה, אבל התנאים של לחץ חיצוני אה, מביא אותם אה, לחפש איזשהו חום קהילתי יהודי. וצריכים uh, לנצל את שעת הכושר. אמנם התנאים uh, מתפתחים בגורם שהוא מאוד שלילי, אבל זה נותן הזדמנות לחזק את הקשר ולהראות שמדינת ישראל יכולה להיות מרכז רוחני, וכמובן גם מרכז דמוגרפי. פרופ' סג'ודאללה פרגולה, תודה רבה שהצטרפת אליי לכנסת, כסט, אני מודה לך. אני רוצה גם להודות לכם שהייתם איתנו בעוד כנסת, כסט של ישראל 2030. אני מבטיח גם את הפרק הבא לעשות שיהיה מעניין ולעניין. אה, תודה רבה. That's it, go.